ספיר, נו מה קורה? סיימת עם החמץ? לא, איפה אמא? נשאר לי קיריים וקירות. תגידי, את נורמלית? זה כבר פסח, זהו, אסור חמץ. נו, מה אני אעשה? מה, לא הספקתי כלום. לא הספקת למה, מה את עושה כל היום? געלקי בקי, וואלה, אני התחלתי קירות מחנוכה. וכל יום קצת עשיתי, כל יום קצת. ארונות, ארגז מצעים, פאנלים, מתחת לכיסאות, פחים ניקיתי, טמטטה ניקיתי, מנורות, אסלות, המקפיא נקרתי על המקפיא. כן. וזהו, עכשיו זרקתי לאבא שלה חצי ארון בגדים, שמתי בספסל ליד הבית כנסת. מה פחמימה? כן, זרקתי, אתה גם ככה לובש כל יום את אותו חולצה. אביבה, זרקתי את החולצה של מלמיליאן? לא זוכרת. מה אתה עושה? מלכלך עולם. יאללה, ביקשתי ממנו לנקות לי רק כיסאות פלסטיק, עשה לי אותם יותר שחורים. יאללה, עזוב, לך תמלא לוטו, אולי יצא ממך משהו. אני הולך לבית כנסת לחפש את החולצה. יאללה, בשלמה. ספיר, מה זה? מה את אוכלת שם? את יודעת שאסור חמץ מ10. מצה עם שוקולד, אמא. למה? למה לפני הברכה? לא יכולת להתאפק עד הערב? תאמיני לי, מי שעברת לגור במרכז הפכת גויה. חס וחלילה. איך את יכולה להתפנן על מצה שהקיריים שלך לא כשרים? איך? לא יודעת איך יצאת לי, כאילו גדלת ברחם אחר, יא רבי. כן, גם אני לא יודעת. טוב, תבואי בזמן היום ותבואי רעבה, למה אני הכנתי עולם, אני נקרעתי. טוב, בסדר, אמא. טוב. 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 טוב, אמא, יאללה. הכנתי 26 סוגי סלטים, ודגים, ועוף, ומוקפץ, ובורקס מצה, וארטישוק ממולא, ואפונה, ומלבי, ועוגה בחושה, וקרפצו סלק, ומרק עדשים. טוב, אמא, אני חייבת לסיים את הקיריים. יאללה, אז מה את בזבזת את הזמן בטלפון, חולמת באספניה? אני? ביי, גם את בזבזת לי זמן יקר, שתהי בריאה. יאללה, תגיעי בזמן, ספיר. ביי. טוב, אמא, ביי. יהיה כיף.